מישהו רוצה לשאול או לומר משהו? גלית. זכרת כל הזמן? שחקן, בדרך כלל, זאת אומרת, האנרגיות שהוא מקבל, אתה דיברת על איך שאתה מנסה ככה לעשות את ההפרדה בין הביקורות הפחות טובות, יותר טובות, שלא תהיה מושפע מזה. אבל זה בעצם הדלק של שחקן. כשאתה מתחיל לחלום על להיות שחקן, אתה רואה קודם כל קהל. או אתה רואה את המחיאות כפיים. איך אתה מצליח? זאת אומרת, אתה דיברת על זה, אמרתי, זה נוגע שם. איך אתה מצליח לעשות את זה? לעשות את ה... להגיד, אוקיי, לא, אני שחקן בתוך... שלא להיות מכור לזה, שזה לא יהיה... אבל זה לא הקהל שנותן לי את הפידבק הזה. אני חושב וזה מאוד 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 חמקמק, אבל אני חושב שבשנייה שאני באמת, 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 באמת נהנה ומרגיש נוח, כמעט ולא משנה לי מה הקהל חווה באותו רגע, כמעט. זאת אומרת, כן, אם אני אהנה בטירוף וכולי יהיה מאושר וזה, והקהל ילך מהופעה ויצעק בוז, אז אני אגיד, יש פה איזה בעיה. הם לא מבינים. כן, אבל אני כל הזמן מנסה להיות באיזושהי תחושה של איך אני מרגיש, ואם נוח לי, ואם אני עושה זה נכון, ואם אני נהנה, אם אני במקום הנכון שלי באותו רגע. אם אני עשיתי עכשיו ניסיון לפני כמעט שנה לעשות מופע משלי, מופע סטנדאפ, וזה לא הצליח לי. זאת אומרת, זה היה לי מאוד מאוד לא נוח. זה לא היה המקום שלך. כן, עשיתי איזה 10 הופעות, 2 היו די טובות, אנשים, היה תגובות יחסית טובות על ה2 האלה, חלק אמרו לי, עזוב אותך, אל תעשה את זה, אנחנו אוהבים אותך, אבל זה לא בשבילך. אבל בשניות שהרגשתי שם נוח, אמרתי, רגע, פה יש איזה משהו, מפה אני יכול ליצור, מפה אני יכול לעבוד. אבל זה היה רגעים יותר מדי קטנים במופע של שעה, זה היה לי איזה 10 שניות טובות, אמרתי, טוב, זה לא שווה לעשות הופעה ככה. אז כן, כל הזמן הייתי באיזה מין, או אני עדיין מנסה להיות באיזה מין הקשבה, אם אני מרגיש טוב. כמובן שהדלק הוא הקהל, אבל יש איזה כמו מקור והתוצאה כזה, והמקור הוא קודם כל החשוב, והתוצאה אינשאללה תבוא כזה. מקסים. רגע, זו אותה שאלה שנייה. שאלת המשך? כן. סעיף קטן ב'. באותו עניין, איך זה להרגיש להיות כל הזמן במבחן? נורא והיום. כי זה חלק מלהיות שחקן, אתה כל הזמן באודישנים, ואתה כל הזמן במבחנים מול הקהל, זאת שאלה. כן. איך מתמודדים לזה? איך אוכלים את זה? אז בדיוק בנקודה הזאת אני חוזר, ואז אני אומר, לא, בסדר, אני בסך הכל גם בן אדם, ויש לי גם חיים, ויש לי בית, ויש לי את החדר של ההוא, של המדיטציה, ומתי שאני נוסע לאילת, ואני מתחיל לבנות איזה סיפור כאילו סיפור כיסוי. כן, שהוא לא רק מה מרגישים, יש לי רגעים ביום, שאני מסתובב במסעדה, ואני אומר, רגע, הנה, מסתכלים עליי וחושבים עליי, וזה וזה וזה, ואז אני לרגעים לא מתמודד מול זה, אז אני הולך הביתה. כאילו, לא בהיסטריה עכשיו, ולא בזה, וזה אני אומר, טוב, כנראה באיזה מין מצב רגשי קצת חשוף מדי כרגע, בואו נשחרר, נלך הביתה, נאסוף את עצמי כזה. לימור. היי. קודם כל, רציתי להגיד לך, השאפה בר, הייתי שם בכמה, לא מעט ערבים מוזיקליים. זה פשוט מדהים, ממש אני ממליצה, אני מאוד אוהבת את ההרכבים שמנגנים שם. תודה רבה. ראיתי אותך לא מעט, וכל הזמן הוא מחייך אלינו יפה, ותמיד אמרתי, וואו, רובי כזה בליין, אבל עכשיו ירד לי הסימון. חשבת שאני שם מקום. זה בברים אתה עושה, כן. יש כמה אנשים כאלה שחושבים שאני, כאילו שאני מבלה שם, אבל זה הכי מוזר, כי אני, נניח זה לא היה המקום שלי, אני מסתובב שם ואני אומר שלום לאנשים ואני הולך לשולחנות, אז כאילו, אם זה לא מקום שלי, ואני רק מבלה שם ואני כאילו מפורסם, אז אני הולך, מה שלומך, נו, טעים לך, טעים, איך האוכל? סתם, מה אתה עושה? כאילו, למה? אתה עושה את זה בברים. כן, איזה שחקן, וכאילו אנשים חושבים, יואו, איזה לאג', כאילו, בסדר, הבנתי, צביקה אדם, מסתובב כזה, בסדר. הוא צובר קהל ככה. כן. זה מה שגם אנחנו פשוט חשבנו שזה נורא מלא. אני מבועל ואני רק רוצה שיהיה לכם טעים. כן, גם יש לי וידוי קטן, יש לכם איזו מנה, אנה ומלך סיאם. נכון. כל כך מדהימה, לפני איזה חודש טעמתי אותה, אני טבעונית אגב. יש יום ראשון טבעוני, כל יום ראשון אנחנו עושים ערב טבעוני. אוקיי, אז אני צילמתי את הרכיבים ואני עשיתי
עשיתי אותה בבית המשפחה שלי ביום שישי. יצא מוצלח? הצלחה גדולה, כן, עם השכבות, אתה יודע. מעולה. זה היה דקה. כן, אבל רציתי מותר. לשאול משהו. זה היה עוד... זה הפרומו לשאלה. נכנסתי לענף המסעדנות, חשבתי שאלה על ה... כן. בתחום של המשחק, אתה רק בפרונט, כאילו אתה עושה בעיקר הגשות, הנחיות, משחק, או שאתה גם כותב יוצר במים מפיק, אם אתה מתעסק גם מאחורי הקלעים מעניין אותי, גם אם אתה בדרמה או רק קומי, ומה הסדרה או התוכנית שהכי אהבת לעשות? אני בטרף נראה לי, אתחיל מהסוף כי יש לי זיכרון כזה, זה. הכי אהבתי לעשות לדעתי את שוטטות, אבל גם הרצועה, היה רצועה בביפ, כי שם היה לנו חופש יצירה ב100%, לא היה דברים כאלה בעולם הטלוויזיה כאילו. זה היה קיצוני ברמה ומרגש ברמה, והכל היה שם ברמה גבוהה, כי לא היה מגבלות. שום מגבלות. אז אני חושב שזה מבחינת יצירה כללית, הכי אהבתי לעשות שם. אז זה גם התוכנית שהצטרפתי אליה בהתחלה וגדלתי להיות... מקסים. אז התהליך שם שברצועה היה הכי טוב. אני בזמן האחרון חושב קצת, אולי כדאי לעשות גם דרמה, כי נהייתי קצת דרמטי בחיים שלי. אז אני אומר, רגע, כן, אז אולי אני קצת אשתמש בזה וזה, למרות שזה לא נוח לי. כאילו, זה לא נוח לי לשחק דרמה, זה קשה לי מדי, אני סובל, אני כאילו צריך להביא מקומות עמוקים, אמיתיים מבפנים, בשביל שזה יהיה אמין, וזה עוזר במשחק, אבל זה שובר לי את הנשמה. אז אני רק כאילו, כל הזמן רק רוצה לעשות דברים מצחיקים. ועשיתי סדנת כתיבה מדהימה, אני הכי ממליץ עליה בעולם, שלומי מוסקוביץ' קוראים לו, אם מישהו פה, משהו מעניין אותו לכתוב או משהו כזה, אז יש בחור שקוראים לו שלומי מוסקוביץ', שהוא במאי בהבימה, והוא כותב מאוד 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 מיוחד. ועשיתי סדנה וכתבתי קצת דברים, ויצאו כמה רגעים יפים כאלה, אבל זה השקעה מבחינתי, אני קצת על גבול העצלן. כאילו, קוראים לי המון דברים, אני עושה הרבה דברים, אבל אם אני צריך לשבת ולעשות דברים לבד, ולכתוב, ולהתמיד בכתיבה... זה לא מתאים בשבילך. כן. בדיוק. אז... לא, כתיבה, בכלל, יצירה כזה. אז כתבתי דווקא דברים על פחד כזה, אפילו לא קומיים כאלה. וזה היה מעניין, אבל זה היה קצר, והרגשתי שיש לי משהו מזה, אבל צריך לעבוד עכשיו. לחפור שם. כן. מיטל. בבקשה. אחת זה שכתבתי לאחותי שהיא ממש אוהבת את רומן, כתבתי לה שיש לך חדר מדיטציה ושאתה עושה מדיטציה, ביקשה לי לשאול אם אתה פנוי. אחותי הצעירה, אוקיי? לא, את זקנה, כן. צעירה מדי כבר, זה כבר צעירה מדי. היא אחותי הצעירה. כן. אז היא שאלה אם אתה פנוי. אוקיי. היא אמרה שמוכנה לעבור צעד בשבילי. לעבור צעד בשבילי, כי היא כבר... כן. אוקיי. זה היה מעניין, זה היה פרט מעניין. טוויסט בעלילה. כן, אוקיי. ככה עושים כתיבה. בדיוק, לא, בסדר גמור. בסדר גמור. לא, גם את זה אני מכיר. והשאלה הנוספת שלי זה, רגע, אבל לא ענית. אני פנוי בגדול, אבל אני פנוי מדי. פנוי רבתי. זה כזה, אני לא ממוקד. השאלה השנייה, אם היה איזשהו תפקיד שקיבל, נגיד, איזה מישהו מהחברים שלך או קולגות שלך, שאמרת, התפקיד הזה, אני רציתי לעשות, אני, כאילו, שרצית את זה, זאת אומרת, בדיעבד או לא בדיעבד, ואמרת, אני הייתי צריך לקבל את התפקיד הזה, זה תפור עליי, וזה גם בדיעבד, שראית מישהו או משהו כזה, יש משהו כזה. עולה לי רק לפני שנה, כמעט בדיוק, התחלתי לכתוב עם חבר, לעשות את המופע סטנדאפ שלי. ובשלב מסוים היה לי 20 דקות, כמעט חצי שעה, ואודי כגן, אם אתם יודעים מי זה אודי כגן? משיח, שעושה את הדמות של משיח. מנצ'ורה, משיח, איש ילדים, כן. איש מאוד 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 מצחיק. אז הוא גם היה לו חצי שעה, ואמרנו, יאללה, בוא נעשה הופעה ביחד. ונעשה חצי שעה וחצי שעה,
ואז ככה נסתובב קצת בארץ, וכל אחד יבין את המקום שלו, ולאט לאט נגדל ככה וזה. וזה היה לפני שנה בדיוק, ואז עשינו הופעה בצוותא, והוא שאל אותי, אתה רוצה להיות קודם או אני אהיה קודם? אמרתי לו, אני אהיה קודם, ואתה תעשה אחריי. הוא אמר, סבבה וזה. ואז עליתי על הבמה, וזו הפעם הראשונה שאני עושה חצי שעה של ההופעה שלי וזה. והתרגשתי בטירוף, והקהל ממש צחק. ממש, וזה היה מוצלח, והוא צחק, ואמרתי, יואו, חצי שעה, ויש לי הופעה, כי לעשות סטנדאפ, אם אתה מצליח בסטנדאפ, זה אחד הדברים הכי מרגשים, טובים, נעימים, קלים, בסופו של דבר, אם אתה עושה את זה טוב. מאוד מכניסים כלכלית ברמה משוגעת כזאת, אבל גם זה win-win situation. ואז הקהל מאוד מאוד נהנה, ואז ירדתי מהבמה, ואז אודי עלה. וכשאודי עלה, הקהל מת מצחוק. כאילו לא דומה בכלל למה שהיה איתי. ואני הייתי מאחורי הקלעים, אמרתי, ככה זה. זה צחוק, כאילו זה, והיינו אמורים לצאת למין טור כזה, ואודי בשיא האמת שלו וזה, הוא בא אליי אחרי ההופעה מיידית. הוא אמר לי, תשמע, אני אצא לדרך כבר לבד כזה, זה... כי גם היה לו איזה שעה, והוא עשה חצי שעה רק כזה, הוא אמר, לא, זה עובד. אני מרגיש שזה עובד. הוא היה כאילו גבר וכזה, הוא אמר, זה עובד לי, אני לא צריך עכשיו לצאת איתך לחצי שעה ועוד חצי, יאללה, תן לי לצאת לדרך. אמרתי, הוא בטח, צא. ואז רציתי להיות אודי. כי הייתי בהופעה שלו, באמת הופעה שלו. לא, מצחיקה בטירוף, הוא מצחיק, ממש. אודי קגן. קגן, הופעה ממש מוצלחת. קודם כל, ככה, בתחום גברת? תמשיכי. בעקבות מה שהיא אמרה לך במסעדה, השאלה שלי, כמו שאתה אומר, רשמתי אותה בראש כבר מהמשפט שאמרת, איך שפתאום עלה הקטע של המסעדה. הדבר הראשון היה כאילו פתאום איזו הסתרה, גם בשפת גוף שלך. כן. וישר דאגת לציין שאתה בדרך כלל לא נוהג לדבר על המסעדה, לא נוהג לומר בכלל שיש לך מסעדה. אני חושבת כאילו, אמנם, תכף השאלה השנייה שלי זה באמת אם למדת איך להצליח אותה, אבל העניין הראשון שאני שואלת, למה באמת לא להפיץ את זה תחת השם שלך, להיות הפרזנטור, הרי אתה פנים. למה לא בריש גלי ללכת ולהגיד, וואלה, יש לי מסעדה שלא יחשבו אחרת? לשמחתי ולמזלי, המסעדה, יש אנשים שלא מכירים אותה, אבל היא עובדת הכי חזק שהיא יכולה. זאת אומרת, אנחנו מארחים 500 איש ביום, המסעדה היא ממש מצליחה מהבחינה, אז יש לי את הפריבילגיה, לא כל הזמן ללכת ולהגיד, תשמעו, יש לי מסעדה, כאילו אני לא צריך את זה כי זה קורה כבר מעצמו וזה. כן, היא באמת, יש משהו שם מוצלח בדיוק באזור ובאווירה. כן, שילוב חזק מאוד. שיצא שם מאוד מאוד מוצלח, והשותפים שלי שהם מאוד יודעים מה שהם עושים. כן, בהתחלה, שנתיים הראשונות, הייתי מסתובב כמו זה, כאילו כל הזמן, להראות את עצמי שם. אז כן השתמשתי בזה שאני שם, ויש איזה דיבור למי שמכיר ויודע, יש את המסעדה של אורי בשוק הפשפשים, שזה לא המסעדה שלי. זה כאילו אני שותף, 4 אנשים, שפה, זה מותג בפני עצמו כזה. אבל זה כן, מפעם לפעם אני מסתובב עם הפרצוף. שמה כזה, שהיה פה כזה כי הוא פתאום היה אי נעימות כזה פה, כי אולי הוא לא ידע שיש לי את המסעדה, אבל לא רציתי להביך פה את הסיטואציה, כן, יש לי מסעדה. זה כזה, זה היה... מקסים. והאם למדת באמת, זאת אומרת, דיברת גם על זה שלא נפלתם במלחמה. האם יש איזשהו ידע ממקור של יועץ עסקי בעניין הזה של המסעדה, שככה... גם בידל אתכם, גם גרם לקבוצה הטובה הזאת, ללקוחות הקבועים האלה? אנחנו, גם קהל קבוע זה משהו שקשה לתכנן אותו, זאת אומרת, זה גם פר האזור, כן,
אז גם הקהל הקבוע הוא גם ספציפית קהל שלא נרתע שיש מלחמה, כי אנחנו ממשיכים לחיות וזה, זה מין סוג האנשים האלה שהם פחות, שהם יותר... מחאת מלחמה כזה, שדווקא יוצאים לחיות. התמזל מזלנו על זה, אבל כן יש לנו אנשים עם ניסיון בעסק אחר, אז אחד השותפים שמנהל את המקום גם, אז הוא היה לו כבר איזה מקום אחר. שהוא נסגר, כאילו עליו. כן. אז אנחנו יודעים איך... גדלו מטעויות. כן. אלכס. תשמע, אני קולט ככה, אתה ממש מצליח. אבל אני קולט ככה מהשיחה שלך, שעדיין כשאתה יושב עם עצמך כזה בבית, יש עוד איזשהו רעב, עוד איזושהי נקודה, שאתה אומר לך, אני לא מצליח מספיק, אני יכול יותר. האם יש איזושהי נקודה שבה אתה אומר, זהו, כאילו עשיתי את שלי, מה שנקרא, הצלחתי, עשיתי כל מה שאני יכול, ואני מבסוט. שאלה ממש טובה, אני חושב שבזמן האחרון אני מרגיש שבחיים אני לא אהיה מבסוט. זאת אומרת, בתור משהו באופי שלי, כאילו בחיים אני לא אהיה איזה רגע שאני אשב על איזה קורסה איפשהו ואני אגיד, אין כלום, שום דבר אני לא רוצה יותר, הכל בול. אני לא חושב שיש לי את זה באנרגיה או בפנים או אני לא יודע מה זה, אבל... כן, זה אף פעם אני לא אהיה... אני חושב שזה טוב ככה, זה ממש בריא וטוב. זה מטריד. כי אחרת נגמרים החיים. כן. אם הגעת לזה, אז למה יש לחיות אחרי זה? כן, ואני חושב שיש איזו שאיפה של שקט, שאתה אומר, אני מאוד מאוד מרוצה. אז יש לי רגעים שאני מאוד מרוצה מהסיטואציה שלי, אבל שוב, אני לא הכי מצליח בארץ, ואני לא הכי שלב בארץ, אז כאילו יש לי עוד לאן הולך. אני לא רוצה להיות הכי מצליח בארץ. שאלתי, כי זה משהו שאצלנו, נראה לי באופן כללי, בעלי עסקים, אז כל הזמן מנסים להצליח יותר. זאת אומרת, אני מסתכל על הסביב שלהם, ואני אומר, אני יכול יותר טוב. אבל אם אני מסתכל על מי שהייתי בעבר, אם הייתי עכשיו מסתכל על עצמי לפני שנה, הייתי אומר, וואו. אלכס, אני אתן לך נוסחה קצרה, בסדר? שיכול לעסק, לאומנות בכלל. אתה צריך כל הזמן להיות שבע רצון ממה שעשית, וכל הזמן להיות חסר שביעות רצון, לעומת מה שעוד צריך לעשות. אני בדיוק שם, אני בנקודה הזאת, זאת אומרת, אני שבע רצון, תמיד לא רוצה מה שעשיתי עכשיו, כאילו, שפיכה על השכם, אבל אני רוצה לעשות עוד, להצליח עוד. מעולה. יש רק בנקודה הספציפית הזאת, אני רק רוצה להניח, שאפה עכשיו זה עסק שכרגע הוא עסק נחשב והוא עסק מצליח. אז כל פעם אנחנו חוזרים אחורה וכדי לעבות אותו. איזה יופי. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים עכשיו להגדיל אותו עוד ולגדול עוד ולפתוח את שפה יותר גדולה, או לפתוח עוד שפה ברמת השרון, כי לעשות זה. אנחנו רוצים לקחת את זה ועכשיו למלא אותה עוד בפנים כזה, כל הזמן. כאילו לעשות אותו. כן. מעולה. כן, כי כבר הגענו לאיזו רמה שיש שביעות רצון, עכשיו חוזרים אחורה כזה וממלאים. עוד מישהו רוצה לשאול או לומר משהו? מה זה אומר ממלאים? חוזרים ומסתכלים איפה אנחנו יכולים כל הזמן לשפר, אבל לא איפה אנחנו יכולים לשפר בשביל להביא עוד לקוחות, או איך לצאת עוד למקומות, אלא איך אנחנו יכולים את החוויה כבר שיש לנו. לתת שירות יותר ויותר טוב כל הזמן. כן, בדיוק, ולחפש עוד תוכן, ואם פתאום אנחנו מרגישים שזה נורא טריקי, כי העסק עובד. לא לבדל בשמירה. כן, אז אני יכול להגיד, די, העסק עובד, הוא מגלגל הרבה כסף, הכל בסדר בסך הכל, אז מה עכשיו, אני אתאמץ או לא אתאמץ, זה עדיין יעבוד, אבל לאורך זמן זה מאוד גרוע, וגם זה משאיר את העסק מאוד מאוד חי. כל הזמן יש... יצירה כל הזמן. כן, אז אנחנו מכניסים, כמו שאמרנו, עוד תוכן, או עוד זה, או עוד זה. אתה חושב שהשאפה היה מצליח גם בנתניה, אם היית עושה אותו בנתניה ולא בתל אביב, מיד על הלב? לא, זו שאלה טובה. אנחנו עשינו את זה בתוך שוק הפשפשים, בהתחלה, שלא היה שום דבר בשוק הפשפשים. זאת אומרת, היה קצת מפחיד ללכת שם, אבל זה בשוק הפשפשים, זה לא תל אביב. זה יפו... אז אני לא יודע, אבל כן, עכשיו יש המון אנשים שמסתובבים שם, כאילו, פשוט המון אנשים, אבל גם בתל אביב וגם ביפו וגם בשוק הפשפשים, יש המון עסקים שנסגרים. רוב המסעדות שנסגרות, או ברים, זה בתל אביב. כן, אז... לימור. כל הזמן. כן, משהו קטן. איזה מדיטציה אתה עושה כל בוקר?
זה גם כי התבלבלתי עם זה, כי עשיתי פעם כזאת ופעם כזאת, ותוך כדי מדיטציה אמרתי, לא, אתה עושה אבל איכשהו נתפסתי על זה כרגע, אני עושה מדיטציה טרנסצנדנטלית, וזה, הלכתי לאיזה מורה. של בודהיזם טיבטי? לא. וואו. אני אסתכל. עושים את זה פעמיים ביום, לא? פעמיים ביום. אני מנסה לעשות פעמיים ביום, אני מצליח. מור. אבל זה 20 דקות, זה לא המון. אמרת לימור? באיזשהו שלב שבעצם המטרה הייתה, סתם, זה היה לצחוק, הילד זורר. כן. מה קורה באמת עם כל... עם הילד זורר? מה? צופי תל אביב למיניהם, אתם בקשר? אני בקשר טוב מאוד מאוד, באמת, עם הילד זורר, באמת, בקשר מאוד מאוד טוב. עם שי, עם ויצמן, שי קפון, שהוא במאי אדיר, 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 הוא מביים דברים, הוא עשה את עבודה ערבית, הוא עשה עכשיו מטומטמת את הסדרה הזאת. הוא עושה דברים מדהימים. אז אני בקשר איתו עמוק, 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 עמוק. זה פחות או יותר היחידים. שאלה אחרונה למישהו? כן? היית ממליץ למישהו צעיר היום ללכת במסלול של להיות שחקן? מישהו צעיר? לגמרי, הייתי ממליץ, אבל מתוך ידיעה ברורה שהוא לא הולך בשביל להיות מפורסם. וואו. קיבלת משהו חשוב לשיעורי בית. לא, קיבלתי התאמה מוחלטת למה שיש לי מהבית. איזה יופי. כן. אני רוצה להגיד תודה ענקית לאורי גוטליב. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. ממש היה מעולה. תודה רבה. כיף גדול.